כאילו שם מנהל לא תשאר שפות אימה, ולחמים והסליחות, כן יהיה רצון, ונאמר אמן. אנחנו נמשיך הלאה לדבר בהלכות תפילין. טוב, אז ברוך השם, קודם כל שמחתי מאוד לשמוע מאפי שיש שני אנשים שהתחזקו פה מהשיעור וקיבלו על עצמם וכבר עשו מעשה וקנו תפילין של רבנותם להניח אותם, לקיים את המצווה של תפילין בהידור, לצאת ידי חובה של כל הפוסקים, תבוא עליהם ברכה, וזה בזכות המקום הקדוש שהם התחזקו בעניין הזה. אנחנו נמשיך הלאה. יש כמה וכמה פעולות בתפילין וצריך לעשות אותם לשם קדושת תפילין. הדבר הראשון, מרן כתב בסעיף ח' עיבוד הקלף. כשיש לנו קלף שמאבדים אותו ומאבדים אותו, צריך לומר לשם קדושת תפילין. אז מרן כותב, טוב להוציא בשפתיו שמאבדו לשם תפילין. ככה לשון. צריך הקלף להיות מעובד, וצריך שיהיה מעובד לשמו. טוב להוציא בשפתיו בתחילת העיבוד שהוא מאבדו לשם תפילין. מה זה טוב? טוב זה לא מעכב. טוב זה המלצה. כלומר, אם אתה מהרהר בלב, יוצא ידי חובה. אם אדם, מה זה העיבוד של התפילין, של הקלף? שלוקחים את האור, ממשרים אותו בחומר שמאבד את האור, להפוך אותו לקלף. והדבר נוסף עושים, ערבוב. מדי כמה שעות צריך להרבב. כי אז מה שיוצא, כך אמרו, אני לא התעסקתי בזה אף פעם, אבל ככה אמרו שם, שצריך להרבב אותו עם החומר. הוא מפריש חומרים, השומן נאכל, ואז השומן נאכל, אתה מקבל את האור בלי השומן, כי השומן נרקל. ואם ישאירו את השומן, הוא מקלקל את כל האור. עכשיו, שמים את החומר, הוא אוכל את השומן, משאיר לך את האור, האור נהיה קלף. עכשיו, כדי שזה יצליח, לא מספיק לתת אותו בתוך החומר, אלא צריך כל הזמן להרבב, להרבב. גם הערבוב צריך לעשות אותו לשם קדושת תפילין. יהודי. למה אני אומר יהודי? כי גוי זה מחלוקת הרמב״ם והראש, אם כשר או לא כשר. ובדרך כלל, עבודות כאלה נותנים לגויים לעשות. זה עבודות לא נעימות. ריח רע. וזה לא מקום שנעים לעבוד בו. כמו שהגמרא אומרת, אוי לו למי שמלאכתו בורסקי. טוב לו למי שמלאכתו בסם, ואוי לו למי שמלאכתו בורסקי. בורסקי זה מאבד אורות. למה? זה ריח. בסם, יש לו ריח טוב כל הזמן. בורסקי, יש לו ריח רע. הוא עובד עם ריח רע. אבל מצד שני, עושים תפילין. דבר חשוב. אז מה הדין עכשיו? אם יש גוי, כשר או לא כשר, להרמב״ם פסול. ולהראש כשר, אם ישראל עומד על גביו ומסייע בעדו, ואומר לו, תגיד לשם קדושת תפילין, וגם מסייע. זאת אומרת, קודם כל זה מחלוקת, הרמב״ם והראש. כבר אתם רואים מחלוקת. אז ברור שאנחנו לא רוצים לעשות תפילין שזה מחלוקת. בדיעבד, אם היה תפילין שנעשו על ידי גוי, והיה ישראל עומד על גביו ומסייע בעדו, והגוי אומר לשם קדושת תפילין, בדיעבד כשר, בדיעבד. אבל לא לכתחילה. לכן צריך להקפיד קודם כל לקנות תפילין במקום כזה שאומרים לך, זו עבודה יהודית, הכל על טהרת היהודים. כל הפעולה של הבתים, כל הפעולה של הקלף, כל הפעולה של הרצועות, תעשה על ידי ישראל כשר, שעושה לשם קדושת תפילין. עכשיו, אני חוזר, מה הדין שמרן כותב, טוב לומר בפיו. משמע שלא חייבים לומר בפיו, מספיק מחשבה. ומרן כתב, טוב לומר בפיו. לעומת זו, בסעיף י"ט, יש עוד דבר שצריך מחשבה, שם מרן כותב לגבי הכתיבה של התפילין. כותב מרן, בתחילת הכתיבה יאמר בפיו, אני כותב לשם קדושת תפילין. מלווה זה, בכל פעם שכותב אזכרה, דהיינו שם שמיים, צריך לומר שכותב לשם קדושת השם. אז אם כן, יש לנו שתי מחשבות
בכוונות שצריך לומר אותם לסופר. הראשונה, כשהוא מתחיל לכתוב, הוא כותב לשם קדושת תפילין. ואם הוא יוצא לשירותים וחוזר, עוד הפעם יגיד, לשם קדושת תפילין. כבר דיברנו על כך בשיעורים לפני שבועיים, כמה צריך להקפיד, לעשות את הכל בחטיבה אחת, שלא יהיה הפסק באמצע. זה הידור גדול, לעשות חטיבה אחת. לכן אני חוזר, צריך לומר. וגם, כאשר הוא מגיע ליוד כווקה, לפני שהוא מתחיל לכתוב יוד כווקה, אני מתכוון עכשיו לכתוב יוד כווקה, ואני מתכוון להקדיש אותו לשם קדושת השם. אבל פה מרן כותב, יאמר בפיו. פה מרן לא נתן אלטרנטיבה להסתפק במחשבה. לא כמו אצלנו בסעיף ח' לגבי הקלף. העיבוד של הקלף, מרן כתב, טוב לומר בפיו. מספיקה מחשבה. ואילו פה בסעיף י"ט, מרן הדגיש, יאמר בפיו, שלא מספיקה מחשבה. שמתם לב? חובה לומר. יש לנו עוד דבר שלישי שצריך לשם תפילין לגבי הרצועות. למד ג' ג' או הרצועות צריך שיהיה מאור בהמה חיה ועוף הטהורים, וצריך שיהיה מעובד לשמו. פה מרן כותב גם כן, עיבוד הרצועות חייב לעשות אותו לשם קדושת תפילין. אבל פה מרן לא כתב האם צריך בפה או אפשר בלב. פה לא כתב. סעיף ד' מרן כותב, טוב שישחירן ישראל לשמן ולא גוי. לגבי הרצועה, כדי לעשות אותה בצבע שחור, פה כותב מרן, טוב שיעשה אותו ישראל ולא גוי לשמן. שוב, טוב, לא מעקב. משמע, רצועה. רצועה עצמה, העיבוד של הרצועה, חייב להיות על ידי ישראל. חייב להיות לשם קדושת תפילין. אבל הצבע השחור של הרצועה, זה אפשר להסתפק בגוי, אבל טוב לעשות על ידי ישראל, ולא מעכב על ישמן. בסדר? מה הכלל בזה? הרב עליו השלום בספר הליכות עולם, חלק א' עמוד ט', כותב כלל. כל דבר שהלשמה הוא מוחלט, וכל הפוסקים שחייבים לעשות אותו לשמה, חייב לומר בפה. אבל כל דבר שהלשמה הוא נתון במחלוקת הפוסקים, יש כאלה שאומרים שלא צריך, אז אפילו שאנחנו פוסקים שצריך, אפשר להסתפק בלב. כלל יפה. מי אומר את הכלל הזה? בעל התניא, בספרו השולחן ערוך הרב, רבי זלמן, כותב את הכלל הזה. והוא מחלק את החילוקים האלה. ולכן, הוא אומר כך, למה עיבוד הקלף, מרן כתב, טוב להוציא בפיו, ולא חייב אותנו להוציא בפיו? יש פוסקים שאומרים שעיבוד הקלף יכול לעשות אותו גם בלי לשמה. אז נכון שאנחנו פוסקים שצריך לשמה, אבל אם לא עשה בפיו, יצא. לכן טוב לומר בפיו. אבל עיבוד הרצועות, אין מן דאמר שאומר שמספיק עיבוד הרצועות שלא לשמן. לכן חייב לומר בפיו. כתיבת התפילין, אין מן דאמר שאומר שאפשר לכתוב תפילין בלי מחשבה לשם קדושת תפילין. לכן חייבים לומר בפה. לסיכום, הכתיבה של התפילין חייבים לומר בפה. העשייה של הרצועות, דהיינו לקחת את האור של הרצועות, להכניס אותו בתוך החומר, שעושה את מרכך את האור ומכשיר אותו לרצועות, חייב להיות על ידי ישראל וחייב להיות לשמה בשם בפה. בהזדמנות זו אני אגיד שישנם שני סוגי רצועות, הבדל גדול במחיר. יש רצועות שעולות 120-150 ויש רצועות שעולות 300-350. מה ההבדל? ההבדל הוא
האם זה האור הפנימי או האור החיצון. האור של הבהמה הוא עבה. עבה. יש חלק פנימי, חלק חיצון. חלק חיצון זה חלק עם השיער. אבל הוא חזק מאוד. למה? הוא חשוף לפגעי מזג האוויר בחוץ. השמש נותנת עליו מכות כל היום. הוא מקבל מכות מפרות אחרות, משברים. הוא חזק. החלק הפנימי זה החלק שנוגע באיברים של הבטן. זה חלק רך. אז קל מאוד לעשות רצועות מהחלק הפנימי. אבל הן זולות, הן לא מחזיקות מעמד. הן תחזקנה לך שנה, שנה וחצי, שנתיים, אחר כך מתחיל להתבקע, מתחיל להיות לו סדקים, סדקים. אבל לעומת זאת, אם אתה קונה את הרצועות של האור החיצון, 300-350, זה יכול להחזיק 20 שנה. בוודאי שזה מומלץ. זה אלי ואנווהו. אתה קונה תפילין בכמה אלפי שקלים. לא תקנה רצועות טובות. אדם לא מבין, זה מזכיר לי את אותו אחד שקנה את רוק ב-500 והערבה שעולה 2 שקלים התקמצן עליה והביא לך ערבה כזה צ'קנימי או אחד שאני רואה אותו בא לבית הכנסת עם את רוק עם קופסה מכסף על 5,000 שקל אבל אני רואה את הערבות שלו שחורות וקומצות כאלה איזה, מה זה שווה? כל זה לא שווה הערבה עולה 5 שקלים אבל היא פוסלת לך את האתרוק זה אותו דבר. גם רצועות, אדם קנה תקינים יקרות, מסופר מהודר, ירא שמיים, כמו שדיברנו, שילם תבינו תקינים על הפרשיות, שילם על הבתים, בתים יקרות, עשה אותם אור אחד, כל העידורים שיש, אבל ברצועות התקמצן, קנה של 120. אז אחרי שנה וחצי יש לו שריטות, יש לו התבקעויות. צריך לדעת שאם יש התבקעויות, יש מקומות מסוימים שזה פוסל. למשל, אם יש בקע ברצועה, באזור של הקשר של הראש. בן איש חי אומר, יש מקום שזה פוסל. למה? כי הרצועה פה היא מעכבת. הרצועה פה פחות מעכבת. אבל הרצועה בראש היא מעכבת. ולפעמים, אם זו רצועה פשוטה, באזור הזה של הכפל שמקפלים בגלל הקשר, או כשמעדקים, אז הוא מקבל שם אחרי הזמן, בגלל הזיעה וכדומה, הוא מתחיל לקבל סדק. סדק? לפי הבן איש חי פוסל. כן? זה לא קשור. זה קרוע. בסדר, זה קרוע. יש אומרים, תראה, קודם כל צריך שיהיה רוחב, הרוחב המינימלי של, אמרנו 0.8 מילימטר, זוכרים? 8 מילימטר. יש פוסקים שאומרים צריך שיהיה סנטימטר, ואנחנו הולכים לסנטימטר. בהלכה כתוב, שרוחב הרצועה הוא שעורה. תסתכלו, חיטים הם קטנות. תסתכלו. כל אחד יש לו חיטים בחמים, נכון? החיטה היא קטנה, אבל השעורה היא ארוכה. שים לב, אין לנו כמעט שעורים, לא מחזיקים שעורים היום. בבית לא מחזיקים שעורים. אבל תמיד תסתכלו, הגרגיר של השעורה הוא פי שניים באורכו מהחיטה. הוא ארוך יותר. כמו גרגיר של אורז, אפילו יותר מאורז, אורז בסמטי. אורז בסמטי הוא ארוך. תסתכלו טוב. אז בהלכה כתוב שרוחב הרצועה הוא כמו שעורה. אז יש מחלוקת בפוסקים כמה זה שעורה. בודקו ככה. יש אחד אומר הכי מקל 8 מילימטר. הכי מחמיר יותר מסנטימטר. אתה נלך על מסנטימטר. עכשיו, אם נגיד יש לך סנטימטר, ובצד של הקשר, בצד הסנטימטר נהיה סדק. אז עכשיו הרצועה הזו נשאר בה 8 מילימטר או 7 מילימטר מחובר. אז הרצועה הזו פסולה. למה? כי הסדק הזה שהוא חתוך 3 מילימטר מוריד ברוחב של הרצועה. שתלוי איפה זה. אם זה ברצועה שיורדת מהצוואר, נו, בדיעבד קשה. אבל אם זה ברצועה של הראש, או אם זה ברצועה של היד, שלא כורחים, הרי גם זה צריך להקפיד. מה אורך הרצועה של היד שמעכבת? כדי שייקח מכאן את הרצועה ויעריך אותה עד שיקרוך 3 קריחות על אצבע האמצעית של ידו. זה החלק של הרצועה של היד שמעכבת. דהיינו, תיקח מדידה. תיקח מכאן את הרצועה, אל תקרוך על היד, תעביר אותה בקו ישר, תקרוך 3 קריחות על האצבע האמצעית, פה
פה אתה תבין שזה האורך המינימלי שמעכב בשיעור של תפילין. יופי. ולכן אני אומר, הרצועות מאוד מאוד חשובות, איכותיות, מדבר טוב, וגם בטווח שזה מחזיק לשנים. הרי לא, האדם לא הולך כל שנה לעשות תיקון של התפילין. הוא רוצה שזה יהיה טוב. אז אני חוזר על ההלכה. כל דבר שהלשמה הוא מוסכם לכל הפוסקים ואין בזה מחלוקת, צריך לומר בפה. כל דבר שהוא מחלוקת בפוסקים, צריך לומר את הלשמה, אבל אפשר להסתפק במחשבה. ועל זה כותב מרן, טוב לומר בפי, לא מעכב. לכן, עיבוד הקלף, לא חייבים לומר בפה, אפשר להסתפק במחשבה. כתיבה שהסופר כותב, חייבים לומר בפה. שתי מחשבות בפה. א', שם קדושת תפילין, שהוא כותב שם שמיים, לשם קדושת השם. דבר נוסף, עיבוד הרצועות, גם הוא חייבים לומר בפה. כשהוא לוקח את הרצועה, את האור של הבהמה, כמו שאמרנו קודם, כשהוא רוצה לעשות ממנה רצועה, ומכניס אותה בתוך חומר שאוכל את השומן, כדי שהרצועה תישאר לאורך זמן, ההשריה בחומר צריכה לעשות על ידי יהודי, והיהודי אומר לשם קדושת תפילין. וגם הערבוב, כל כמה שעות צריך להיכנס לתוך המיכל ולהרבב, להוסיף חומר, שלפעמים האור צף על פני החומר ולא מקבל חומר, צריך להוסיף חומר. כל הפעולות האלה צריך לומר יהודי לשם קדושת תפילין. רק אם הוא אומר, רק ככה זה קשר. אם זה לא ככה, זה לא קשר. ואם זה נעשה על ידי גוי, העיבוד של הרצועות על ידי גוי, חזרנו לעניין ההוא של הקלף שמרן כתב, שעל ידי ישראל, אם ישראל עומד על גבה וסיעו מותר, אבל יש מקום לחלק. שם מרן מדבר על קלף, אבל קלף יותר קל מרצועות, רצועות יותר חמורות מהקלף. הראיה שבקלף מרן אומר טוב להוציא בשפתיו, ואילו ברצועות מרן מחייב להגיד בשפתיו ממש. מה רואים? שהחיוב לאבד לשם קדושת תפילין ברצועות יותר חמור מהקלף. יותר חמור מהקלף. לכן, ברצועות צריך להקפיד שזה יהיה על ידי ישראל ויהודי, לא רצועות שמגיעות מסין. וכבר היו דברים מעולם, הגיעו לארץ רצועות שהגיעו מסין. כמובן שזה פסול, לא צריך לומר לך. אם הם בסין יעשו לשם קדושת תפילין, ברצועות שעשם גוי פסול. התשובה היא, לפחות אנחנו נקפיד לקנות באדם שאפשר לסמוך עליו שהוא עושה את כל הפעולות האלה. למשל, אם אתה שואל, בתים, יש חברה ידועה שנקראת בית אל, תפילין בית אל, אבל לאו דווקא, יש הרבה אנשים יראי שמיים, יראי אלוקים, שיש להם מפעל קטן בבית של תפילין, אני מכיר כמה כאלה, אברכים, יראי שמיים קנו הציוד והם עושים תפילין בעצמם, בתים, לא כתיבה, בתים, והם עושים את זה על תרת הכל. שיש יהודי, הרב נחמני בביתר, פנה אליי שבוע שעבר, הוא רוצה שאני אתן לו המלצה. הוא אומר, לא מכירי, הוא צריך פרנסה. שאלתי אותו הרבה שאלות, תרשמתי שהוא מאוד רציני, אבל אמרתי לו, אני אתן לך המלצה, אבל זה כרוך בזה שאני אבוא לשטח, נבדוק, נראה מה אתה עושה. הוא נאמן עליי, תדעו, הרב רחמני נאמן עליי ב-100%. ובכל זאת, כשאני נותן המלצה צריך לראות. אז התחמקתי ממנו, כיוון שזה תרחה, יום שלם לבוא, לראות מה הוא עושה, איפה הוא קונה רצועות, כל זה, ועוד לתת לו המלצה, ציבור. בעיקרון, אז אולי אני לוחץ עליי, אולי אני אעשה את זה בשבילו, בשביל הפרנסה שלו. לא יודע, הוא רוצה, טוב, יש כאלה שהוא מכיר אותי, יודע שאני מדבר, אז יקבל תעודה גדולה. טוב, הנה, למשל דוגמה. אבל הבנתי ממנו שיש לו מחסן, קנה את כל הציוד, הכל הוא עושה לבד, מהמסד עד הטפחות. ממש ככה. הוא לא עושה את העיבוד של האור, זה הוא קונה. אבל הוא קונה במקום שאפשר לסמוך עליו. הוא עושה את ההכנסה של האור לתוך ה... דפוס של הבתים, הוא עושה בתים, מבינים? תורה שלמה זה לעשות בתים,
כלומר, דיברנו על זה לפני שבועיים. מה זה תורה שלמה? איך אתה מקבל ריבוע? מבינים? אתה דוחק, יש לך דפוס, כן? ממתכת. וזה תבנית שבתוכה מכניסים את האור. האור הוא גמיש. מכניסים, מכניסים, דוחפים, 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 בעוצמה רבה, סוגרים את הדפוס, נותנים לו להתייבש עם חומר במשך שבועיים שלושה. אחר כך אתה פותח את זה, כמו שעושים בבטון, שעושים בתים, בית. כך אתה פותח את הדפוס, מוציא, פתאום מה אתה רואה? יצא לך לא מרובע. למה? לא דחפת מספיק. פה יוצא לך ככה. מה עושה אדם שהוא לא ירא שמיים? ממלא חומר, שפכתם. ממלא חומר, שפכתם, ומחליק אותו, ומשייף. ואז אתה רואה תפילין מרובעות. אבל זה לא מרובע אמיתי. המרובע האמיתי הוא מהאור. אבל האור לא אמיתי. האור הוא לא מרובע. איפה הוא נהיה מרובע? ממה הוא נהיה מרובע? מהתוספות האלה שהוא שם חומר. הבנתם? פה צריך להקפיד. טוב, הבנתם? טוב, אז לכן אני אומר, אתה לא יודע? תגיד, אתה רוצה תפילין של בית אל. למשל, יש תפילין של בדת בית יוסף, שיש לו הכשר של בדת בית יוסף. שבדת בית יוסף נותן הכשר על התפילין שהוא בדק אותם מהמסד עד הטפחות, הבתים התכוונתי, שהבתים האלה הם לכתחילה שבלכתחילה. לא, יופי. יש תפילין של הרב אוזנר. כל אלה שאני אמרתי, אפשר לסמוך עליהם. הם מהדרים מאוד. בדת בית יוסף מצוין. מצוין. לכן, כמו שאני יודע שאני קונה בשר, ואני סומך על בדת בית יוסף, אז אני יכול לקנות תפילין, ואני סומך על בדת בית יוסף, שהוא עושה את כל העבודה הזאת. אבל אנחנו לומדים בשביל לדעת הלכה גם. בסדר? טוב. מה התחלתי להגיד? אותו דבר... לגבי לשמה יש גם בציצית. בציצית ישנם שני עניינים של לשמה. יש את התביעה והשזירה, ויש את הקשירה בבגד. מה זה תביעה ושזירה? יש לך צמר כבשים. גזזת כבשים, יש לך ערימה של צמר כבשים. מהערימה הזו, איך עושים חוטים? מתחילים למשוך אותם, למשוך ויש מכונה שמגלגלת שם תנועות סיבוביות, אתה מושך, ואז נוצר חוט. זה תביעה. שזירה, אתה לוקח חוט אחד עם חוט אחר, וכורך אותו אחד בשני, ונהיה כל חוט כפול פי שניים. זו שזירה. היום עושים כפול שמונה. כל חוט כפול שמונה חוטים. גם התביעה וגם השזירה חייבת לעשות לשם מצווה ציצית. חייב. הדבר השלישי שצריך לעשות, זה הקשירה בבגד. אחרי שיש לנו חוטים, אנחנו קושרים את זה בבגד. כשאנחנו קושרים בבגד, גם צריך לומר לשם מצוות ציצית. אז מה החילוק? החילוק הוא ככה. בתביעה ושזירה חייבים לעשות על ידי יהודי, וחייבים לומר בפה לשם מצוות ציצית. כך כתב מרן, בפה. ואילו בהטלה בבגד, כשאני קושר ציצית בבגד, לא חייבים לומר בפה. מספיק לומר בלב. לשם מצוות ציצית. אומר הרב בספר הליכות עולם, חלק א', עמוד ת', אותו חילוק. למה? מה ההבדל בין השזירה שצריך לומר בפה, ובין הקשירה בבגד שמספיק מחשבה? אני אענה לך. תביעה ושזירה אין מחלוקת בפוסקים. כל הפוסקים ללא יוצא מן הכלל אומרים שחייבים לעשות לשם מצוות ציצית. אין מחלוקת? צריך להגיד בפה. ומה זאת? קשירה בבגד, יש לנו דעת הרמב״ם. שהרמב״ם כותב שבדיעבד אם קשר ולא לשמה יצא. אז נכון שאנחנו פוסקים שלכתחילה צריך לשמה, אבל מספיק מחשבה, כי יש לנו דעת הרמב״ם שלא צריך. שוב פעם חוזרים לאותו כלל שאמרנו. כל דבר שיש במחלוקת הפוסקים אם צריך אותו או לא, אפשר להסתפק במחשבה. טוב, אז אני חוזר. השחור שעושים ברצועה, אפשר לעשות אותו במחשבה. העיבוד של הרצועה, חייב להיות בפה. העיבוד של הקלף אפשר במחשבה. שימו לב. העיבוד של הקלף אפשר במחשבה. הכתיבה של התפילין חייב בפה. העיבוד של הבתים שלוקחים את הבית, כמו שאמרתי קודם, ומשרים את האור של הבתים
מתוך החומר, ואחר כך מכניסים אותו בתוך הדפוס, ליצור את הבתים, פה מספיק מחשבה. לא צריך. דווקא העיבוד של הבתים פחות חמור מהעיבוד של הרצועות. כמה נראה לנו מוזר. הרצועות פחות חשובות. לא. הרצועות יש להם צד שהלכה למשה מסיני, למשל דוגמה נוספת, שחור. אם אין שחור ברצועה, התפילין פסולות. אבל אם אין שחור בבית, תפילין כשרות. לפעמים קורה, יש לך בבית, פתאום התקלף צבע. רואים את הצבע של האור. כשרות. לא. אם הם הרצועה, יש לך התקלף צבע, פסולות. מה זאת אומרת פסולות? הכל תלוי איפה זה נמצא. שוב, אני חוזר למה שאמרתי קודם. אם זה פה התקלף, זה לא מעקב. תחשב כאילו זה חתוך. אם פה חתוך, זה לא מעקב. אבל אם מתקלף הצבע באזור של הקשר, של הדלת, אם מתקלף הצבע באזור של הרצועה שסביב הראש, מעקב. אז אם מתקלף צבע, כחוט השערה, חוט השערה, ברוחב הרצועה, כאילו נחתכה. תחשוב, כאילו היא נחתכה בסכין. רצועה חתוכה, פסולה באזור של הראש. אז לכן, יש צד מסוים להסביר שרצועה יותר חמורה מהעיבוד של הבתים. לכן, סימן למד ב' סעיף, סוף סימן למד ז', מרן כותב, סוף סימן למד ז', אור הבתים צריך להיות מאור בהמה חיה ועוף הטהורים. לכן הרצועות יכול לעשותם מקלף טוב, וצריך שיהיה מעובד לשמו אחד אפשר. תנתם לב ללשון. מה אומר לנו מרן? האור של הבתים זה לא מעכב אם זה לא היה לשם קדושת תפילין. ולומר זאת, אור הרצועה מעכב. אור הבתים כן יותר קל מאור הרצועה. טוב, עד כאן פשוט. נמשיך הלאה. יש עוד הלכה אחת, כולם יודעים, שנקרא חג תוכות. מה זה חג תוכות? חג תוכות פירושו שאי אפשר לתקן אות שנפגמה על ידי שתתקן את הגירוד. למשל, אם אתם רואים, זה אות ה, כן? אתם רואים ה? ה. עכשיו, ה הזאת, סופר לא שם לב, חיבר אותה. מה ראיתם? חטא. מה יגיד הסופר? צריך לתקן. מה יעשה? ייקח את, את הסכין, יחתוך שמה ויגרד, ויחזור להיות ה. לא, לא מוי. לא מוי. הוא צריך למחוק את החטא ולכתוב ה חדשה. לא מועיל התיקון שהוא יעשה פה שימחה. למה? כזה נקרא חג תוכות. למה? וברגע שאתה מתקן פה, כאילו היי, נהיית לבד. זה היה חטא, זה חטא, זה פסול. אתה מתקן, אתה לא כותב את ההי. כאילו נכתבה מאליה. נכתבה מאליה זה לא טוב, כמו שאומרת, עשה ולום ונעשו. דומה לזה, דומה. ההשוואה דומה. צריך? לא, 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 כל מיני אותיות. אותיות שפוסלות לגמרי. מבינים? פה זה לא מועיל. אבל למשל, אם למשל, כן, יש לנו תו שתי אותיות זין. שתי אותיות זין, איך עושים אותם חטא? אם עושים גג למעלה, התותרת למעלה, ואז זה נהיה חטא. שתי האותיות זין האלה לא היה עליו התותרת למעלה, שכח. אתה רואה את האות? ועכשיו אני אשים עליו התותרת, אז זה כשר, אפשר לעשות. למה? זה אותיות טובות, רק זה לא נראה זין. זה נראה חטא, מודע לשים התותרת, למשל. זה נקרא חג תוכות. עכשיו יש עוד הערה חשובה מאוד, והיא עניין של כתיבה כסדרן.
זוכרים מה שלמדנו. ספר תורה אפשר לתקן, אפילו אחרי שגמרת את כל הספר, אפשר לתקן בראשית. אם בראשית פסול, תקן בראשית. אבל בתפילין אין דבר כזה. אם גמרת עכשיו בתפילין של יד, ארבע פרשיות, והתברר לך שיש קלקול באותיות הראשונות של תחילת הפרשה הראשונה, תפילין אין להם תקנה בכלל. למה? כי אם תתקן, זה חסר שלא כסדרה, כתבת שלא כסדר. לא, בתפילין של יד, תפילין של יד זה לא יד, תפילין של יד זה רצועה אחת ארוכה, שיש בה ארבע פרשיות. אבל יש מקרה אחד שמועיל תיקון אפילו שלא כסדרה. מתי? לא, בהתחלה גם. מתי? כאשר יש שתי אודיות שנדבקו זו לזו. אבל רואים אותם. מבינים? ויומר, נגיד, הנה אני כותב לכם, ויומר. הנה, יש לנו ויוד. ויומר, השם ממשה למור, כן? תגיד, ויומר. בין הוו ליוד יש חיבור, חיבור דק. אתה קורא לילד, בוא רגע, תקרא מה אתה קורא פה? אומר ויומר. אבל יש חיבור. על פי ההלכה, אם אות לא מוקפת גביל, היא פסולה. מה זה מוקפת גביל? שהאור יקיף אותה לגמרי. פה היא לא מוקפת. למה היא לא מוקפת? יש דיו שמחבר בין שתי האותיות. אז צריך לתקן. ומה לתקן? אבל יש, כבר כתבתי את כל הפרשה. מותר לך לתקן. למה האותיות ניכרות? וזה לא פוסל שלא כסדרן. צריך לתקן. בקיצור, לא נאריך בזה. זה תורה שלמה, וזה תלמידי חכמים מתעסקים בזה. זה לא בשביל הציבור. רק אני אומר לך, מקצה המזלג, יש לזה כמה וכמה דרגות. יש מצב מסוים שאפשר לתקן תפילין. אם אתה נותן תפילין לבדיקה, ופתאום הוא רואה איזושהי בעיה, תגיד, אפשר לתקן? אל תיבהל. הוא יודע הלכות, תגיד, זה אפשר לתקן. תגיד, אי אפשר לתקן, חייבים לכתוב פרשיות חדשות? תלוי, יש מקרים שחייבים לכתוב פרשיות חדשות, יש מקרים שאפשר לתקן. הסברתי לכם מהקצה המזלג, אם האות ניכרת, רק הדבוקה אחת לחברתה, אז אפשר לתקן. אבל אם האות עצמה חסר לה במהות, האות עצמה, כמו זה נהיה חטא, או א', הגג של א' ברח למעלה, או ע', רואים י' ונון, עין, תסתכל, לא עין, אתה רואה, לא עין, אתה רואה. זה צדיק יצא, טוב, יצא צדיק, עין נוח, תורה היום. צדיק, אבל היוד הזו, שזה מחוברת עם הצדיק, לא מחוברת. פה, כאשר אתה מחבר, אתה עושה אות. לא, אדוני, תפילין הלכו, אתה לא יכול. אין מה לעשות. בקיצור, יש מה לדבר. צריך לשאול שאלת חכם, ויש תמיד צד מסוים שאפשר להקן, אבל רק במקרים מסוימים שהאות עצמה ניכרת, רק נדבקה. אבל אם האות עצמה פגומה מצד עצמה, לא מועיל תיקון. ולכן, או מצד שזה חג תוכות, או מצד שזה לא כסדרן, תמיד צריך להקפיד על זה. טוב, יש עוד הלכה אחת שחשוב מאוד להדגיש, והיא עניין של פרשיות התפילין פתוחה וסתומה. טוב, פה אני רוצה להראות לכם קודם כל מה נקרא פרשה פתוחה, מה נקרא פרשה סתומה. אנחנו פותחים חומש, נכון? כולם פותחים חומש. אתה רואה עוד סמך. מה זה האות סמך הזה? פרשה סתומה. אתה רואה פתאום אות פי, פרשה פתוחה. בחומש לא רואים הבדל, אבל בספר תורה רואים. פתאום אתה רואה בספר תורה אותיות, פתאום הפסק. למה הפסיקו פה? כי פה כתוב במסורת פי, אז צריכים להפסיק. פה כתוב במסורת סמך, צריך להפסיק. מה ההבדל בין פרשה פתוחה לפרשה סתומה? מחלוקת גדולה בין הרמב״ם לראש. אני אומר לכם מה אנחנו עושים בספר תורה ומה אנחנו עושים בתפילין. הנה, זה ספר תורה. אתם רואים? כל אלה אותיות, ה-X'ים זה אותיות.
פה יש כתוב סמך. אתם רואים שמה? אתם לא רואים. אין לנו פה ברקוי, מסך וזה. צריך להביא מסך. טוב. אז הנה אתם רואים פה, זה ספר תורה, אותיות, ופה באמצע, בסוף האותיות האלה כתוב סמך, פרשה סתומה. אז מה עושה הסופר? באותה שורה מדלג 9 אותיות, 9 אותיות זה 3 מילים, כל מילה 3 אותיות, ואז מתחיל את הפרשה הבאה, זה קיימת את המצווה של פרשה סתומה. אבל כשכתוב פרשה פתוחה, זה לא מספיק לעשות הפסקה של 9 אותיות באותה שורה, אלא אתה צריך להתחיל שורה חדשה. אם כתוב פרשה פתוחה, זה יותר הפסק, פתוחה זה יותר הפסק מסתומה, סתומה זה הפסק קטן. פתוחה זה הפסק גדול. מה אתה עושה אז? אתה גומר באמצע השורה, מפסיק עד סוף השורה 9 אותיות, ומתחיל את השורה הבאה, קטע חדש. זו נקראת פרשה פתוחה. מביני? פרשה פתוחה זה שורה חדשה. פרשה סתומה זה באמצע השורה. עד כאן פשוט לדעת הרמב״ם והראש יחד. זה ספר תורה. עכשיו, בפרשיות של תפילין, יש לנו 4 פרשיות. 4 פרשיות. יש לנו קדש, היה כי ויחה, שמה, והיה עם שמוע. כן? קדש, היה כי ויחה, שמה, והיה עם שמוע. אתם זוכרים מה אמרנו? זוכרים? שלפי דעת ראשי, לפי דעת ראשי, עושים כך. עכשיו, קדש, והיה כי הביאך, שמה? זה פרשה פתוחה. והיה עם שמוע, פרשה סתומה. ככה גזירת הכתוב, זה המסורת. זה המסורת שלנו. 3 פרשיות ראשונות הן פתוחות. פרשה האחרונה היא סתומה. אני מיד אדבר על זה. שנייה. מרן כותב, סעיף למדבר. יעשה כל פרשיותיה הפתוחות, חוץ מפרשה האחרונה, הכתובה בתורה, שהיא והיה עם שמוע, ויעשנה סתומה, ואם שינה, פסול. יש לנו הכרעה של דברי השולחן ערוך. אם עשה פתוחה סתומה, סתומה פתוחה, תפילין פסולות. אז אם כך, יש לנו הכרעה ברורה. 3 פרשיות השונות עושים פתוחה. פרשה האחרונה עושים סתומה. אז מה זה פתוחה? פתוחה, אמרנו שורה חדשה, כן? הכל מובן. קדש לי, זה, כל זה זה תפילין של יד. זה רצועה אחת, רק לא היה לי פה מקום. כאילו זה, תדמיינו כאילו הכל רצועה אחת, כן? קדש לי, סיימנו אותה לקראת הסוף, השארנו 9 אותיות, והיה כי ויחה מתחילה למעלה בשורה חדשה בתחילת השורה. זה פתוחה. והיה כי ויחה אותו דבר. נסיימת פה, 9 אותיות, שמה מתחילה בתחילת השורה למעלה. כשבא לסיים, שמה, אם אני עכשיו ישיר פה 9 אותיות, אז והיה עם שמוע, תהיה פתוחה. אסור לעשות את זה. כי והיה עם שמוע, היא צריכה להיות סתומה. אז איך עושים אותה סתומה? ואומרים שמה עד סוף השורה למטה. והיה עם שמוע, מתחיל למעלה, באמצע השורה, אחרי 9 אותיות. זה והיה עם שמוע, נהיה סתומה. עד כאן. זה לפי דעת מרן. ואם עשה תפילין לא ככה, פסולות. התז, לא אסביר לכם למה התז אומר ככה, התז יש לו שיטה אחרת ממרן. התז אומר, לא היה לי מקום לעשות לכם, עושה ככה. סוף שמה משאיר 5 אותיות. תחילת והיה עם שמוע מתחיל 5 אותיות, יחד מצטרף, פה 5, פה 5, יחד 9, זה סתומה. אני אשנה, העיקר 9. 10 ו-9 זה היינו הך. 15 גם טוב. 9 זה מינימום. אם יש יותר, לא מעכב. אם מוסיף על 9, לא מעכב. אם מופחית ב-9, זה מעכב. אז אני רוצה להגיד לכם מה שכותב הרב. מי שיש לה תפילין כמו התז, אסור לברך עליה. כי לפי מרן זה תפילין פסולות. חד וחלק, פסולות. אחינו האשכנזים,
יש בהם הרבה מאוד מהתפילין שעושים כמו התז. חוששים לראש. אז, ולפי מרן זה פסול. עכשיו אם אתה מגיע עכשיו, שאל אותי יהודי, אני נסעתי לצפת, לא היה לי תפילין, הביאו לי בכנסת תפילין, אשכנזיות. יברך או לא יברך? זה לא יברך. למה? על פי רוב עשו את זה כמו התז. לפי התז, ספק יצא ידי חובה. לפי מרן תפילין פסולות. אז אתה לא יכול לברך. אל תברך עליהם. שישאל, ואם הוא לא ישאל, שלא יברך. גם זה רואים, כן. יש תמיד אפשר לראות. ארבע ושלוש לכולם. ארבע ושלוש זה הלכה למשה מסיני. ארבע ושלוש זה לכולם. טוב, גם יש ספרדים שעושים שפיץ. זה לא החשבון, אבל נעזור. לא יודע, ספק ברכות להקל. לא יברך, זאת התשובה. עוד דבר רציתי להגיד לכם. צדי, ישנם שתי אפשרויות לכתוב צדי. זה שניהם אני אראה לכם אותו דבר. נראה אותו דבר, אבל יש הבדל. היוד כאן היא יוד הפוכה. היוד פונה לצד ההוא. פה היוד פונה לצד הזה. האשכנזים עושים צדי כזו. אנחנו עושים צדי כזו, על פי הארי הקדוש. צדי של הספרדים, יוד הפוכה. האמת, שלדעתנו, הלכה למעשה, שני הצדי קשר. והרם מביא מאירי, שהמאירי כותב, כל האותיות קשרות. גם שעשה ככה, עשה ככה. כתב אשכנזי, שאלת אותי, כתב חב"ד, כתב זה. כל הכתבים קשרים. העיקר שזה נראה, כף ובית. מה ההבדל בין כף לבית? אתם יודעים? אתם תגידו לי, בבית יש זנב, בכף אין זנב. זה לא נכון, זה לא ההבדל. ההבדל הוא, אם זה עגול או מרובע. בית, יש לו זוויות. כף הוא עגול. ככה. עגול, מעוגל. ולכן, אם יש בית מרובע, בלי זנב, כשר. ואני אראה לכם ספר תורה של בבלים, שקיבלתי, אני ספר תורה מהרב, הביא לי פעם מבבל, ישן מאוד, כתב ישן מלפני 200 שנה, ולא אין, כמעט אין, אין, אין זנב. אבל יש שם הקפדה על הבית מרובע, שזה הקפדה הייתה. וזה מה שקובע את האות. בסדר. אז כותב המאירי, כל האותיות קשרות. לכן, אם יבוא לתפילין עם צדי כזו, צדי כזו, זה בסדר גמור. ואם יבוא לתפילין עם יוד של אשכנזים, שהם מקפידים מאוד על קוצו של יוד למעלה ולמטה, לפי הספרדים לא מקפידים כל כך. אבל לפי אשכנזים, אם לא שם יוד עם זנב למעלה, זה מעכב. זה הפוסקים האשכנזים. לפי דעתנו לא, זה יוד. אשכנזים, תשימו לב, היוד שלהם היא יוד. זה יהוד אשכנזי. אתם רואים? זה יהוד. יש לו שני קוצים. קוץ למעלה, קוץ למטה. עד כדי כך שהקוץ הזאת מעכבת. היה סיפור גדול מאוד באשכנז, מחלוקת גדולה מאוד בין רבי יונתן אייפשיץ ובין יהודה ביהודה על גט שנכתב באשכנז, ולא כתבו יהוד כזאת. הרבנים התחילו לצעוק, גט פסול וכו' וכו' וכו', מאומה רבתי. כל הרבנים נכנסו בעניין הזה. כל בגלל קוץ הזה, קוץ. אבל אנחנו פחות מקפידים. רבים כתב הרב, ספר תורה שנקרא אותיות, כשר. וסומכים על המאירי, שהמאירי אמר. ולכן אנחנו פחות מקפידים. אבל החזון איש כאב לו. החזון איש אומר, לא, אנחנו מקפידים על צדי כזאת. אין לנו מסורת על צדיק עם יהוד הפוכה. אז לכן אנחנו צריכים להקפיד שלא להניח תפילין של ספרדי, ואם יביא תפילין של ספרדי, לא לברך עליו. כך כתב החזון איש. אבל הרב מאוד כאב לו שהחזון איש אומר את זה. אז הוא החזיר לו. הוא אומר, זה לא נכון. זה לא נכון, זה בדיוק להפך. צדיק וצדיק זה קשה, כי רואים את הצדיק. אבל אתם, שאתם עושים כמו התז, ואתם עושים פרשה פתוחה וסתומה, לא כמו דעת מרן, פה באמת אסור לנו לברך, מבינים? לא. לכן לסיכום ההלכה, אנחנו שעושים לפי מרן, לא יכולים לברך
על תפילין של אשכנזי שעשה לפי התז. לא כל האשכנזים עושים לפי התז, עודה ולא אבוש. יש הרבה מאחינו האשכנזים שמקפידים לעשות כמו מרן. כן, אני לא יודע, אבל יש הרבה שלום, הרוב האשכנזים עושים כמו התז, כי התז המציא את ההמצאה הזו, יצאת את החובה של כל הראשונים. אבל לפי מרן כותב הפרש, ואם לא עשה ככה, פסול. לכן אנחנו לא יכולים לברך התפילין אשכנזיות, ובשום אופן אם מביא לך תפילין אשכנזיות, צריך להניח ולא לברך. ועוד דבר, ואם אחר כך תגיע לביתך ויהיה לך עדיין שעות היום, תניח את התפילין שלך, של הבית, כדי לצאת ידי חובה, כי אולי לא יצאת ידי חובה בכלל של תפילין. כי אולי התפילין האשכנזיות האלה, לפי מרן בכלל לא תפילין. אתה לא יצא בזה בכלל ידי חובה. לא רק עניין של ברכה, עניין של המצווה עצמה שלא יצאת. לכן, חזה מכאן. בטח שזה מכך טוב. בטח. לפי מרן זה ברכה לבטלה, כן? לא רק ברכה לבטלה, גם לא קיים מצווה. כן, אבל בשביל זה, אתה יודע עכשיו להגיד לסופר, עשית לי כמו מרן או כמו אתה, אז הנה, אתה יודע, אתה תלמיד חכם, תגיד לו, אני מבין, אני לא קונה חתול בשק, אתה לא צריך לפתוח לי, אתה לא צריך לפתוח לי. נכון, נכון, כשאתה קונה תפילין, אתה מקבל את הצילום של המחשב, נכון. גם כשאני עשיתי בדיקה של התפילין, פעמיים עשיתי בדיקה, הביאו לי את הצילום של המחשב, נכון. תמיד אתה מקבל צילום. מה? לא. מקבל הכל. מה הבעיה? זה לא נכון. מה הבעיה שלהם? אתה מקבל נייר, נייר, כל הפרשיות זה נייר אחד. אתה מקבל צילום מלא של כל הפרשיות שלך. צילום מלא של כל הפרשיות. ואז אתה יודע, כמו שאמרנו, גם במזוזות אותו דבר. המזוזה שלנו אותו דבר. איך המזוזה? המזוזה שמע ישראל והיה עם שמוע, כן? אז איך עושים? אבל ההבדל הוא שבתפילין, שמע זה ליד והיה עם שמוע. במזוזה, שמע זה מעל והיה עם שמוע. צריך לעשות כך, שמע כמו זה, מסתיימת בסוף השורה, והיה עם שמוע מתחילה בתחילת שורה 9 אותיות. אתה סופר 9 אותיות, ואז אתה מתחיל. ככה המזוזות של הספרדים. בדיוק בשיטה הזו, שיהיה פרשת ואהבת, פרשה פתוחה, פרשת והיה עם שמוע, פרשה סתומה, ואז יוצאים ידי חובה. טוב, טוב, עוד הלכה אחת. ואני ראיתי שבוע שעבר תפילין, תוך כדי, בדקתי, הייתי עמום. אני הופך מאחורה את התפילין, יש תפירה. כמה נקבים יש בתפירה? שלושה, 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 כן? כן? עכשיו, ראיתי, נקב אחד, למעלה, לא היה סימטרי בקו ישר. זה היה ככה, מיד ראית שהוא חריג, כאילו הוא מושך את המרובע. אם תעבור עם קו ישר, הנה נקבים, אתה תראה מרובע עם קרן שבולטת לקר. זה תפילין פסולות. למה? כי הלכה למשה מסיני צריך שתהיינה מרובעות. איפה מרובעות? בשלושה מרכיבים. בתפר, בתיתורה ובבית. שלושת המקומות האלה חייב להיות מרובע. עכשיו, איך מודדים מרובע? היום יש לנו קליבר. פעם, איך מדדו מרובע? מדדו את האלכסון. מודדים את הצלע. בצד ימין, בצלע בצד שמאל, נגיד בצלע הזאת יצא לך שזה 10 סנטימטר, אני לוקח את זה בשביל לעגל, לעגל. בוודאי שזה לא 10 סנטימטר, תפילין. 10 סנטימטר. בצד הזה 10, בצד הזה 10. בדיוק. אז האלכסון חייב להיות עוד 4 סנטימטר. 14. אם אתה מקבל באלכסון הזה 14, ובאלכסון הזה 14, זה סימטרי, זה מרובע. אבל אם באלכסון הזה תקבל 14.2 מילימטר, ובאלכסון הזה תקבל 13.8 מילימטר, זה תפילין פסולות. למה? זה לא מרובע, זה לא מאוזן, הוא משוך לצד אחד. ככה היו מודדים.
היום מודדים באלפיות המילימטר אפשר למדוד. אמר לי הרב משה לוי, הרב משה לוי, איזה יהודי אצלנו בשכונה, שהוא עובד במכניקה עדינה. זה התחום שהוא למד. למד בטכניון, מכניקה עדינה. טוב? והוא שאל את הרב מרדכי אליהו, ספר סיפור, טוב? על תפילין, שהוא בדק אותם, הרב מרדכי אליהו היה לו תביעות עין גדולה מאוד. מסתכל רגע אחד על התפילין, אמר, לא, לא מרובה. אמר, למה? אני רואה טוב, נראה מרובה. לקח את המכשיר האלקטרוני שמדד, ראה שיש סטייה של כמה עשיריות למילימטר. אמר, זה תביעת עין של תלמיד חכם. אמר, אני לא ראיתי. אבל אחרי שבדקתי במכשיר ראיתי. האמת היא שההלכה למעשה, לא צריך למדוד בעשירות המילימטר. אבל טוב למדוד, למה לא? למה לא? כדאי. במיוחד היום שיש מכשור, למה לא? ובמיוחד שאתה מקפיד על שלושת הדברים האלה, אני שוב חוזר. ריבוע בבית למעלה, ריבוע בתפירות, ריבוע בתיתורה. אני בעצמי ראיתי, אם לא הייתי רואה אתמול, לא הייתי מאמין. תפילים שבן אדם, ונקב אחד של התפירה, ברח למעלה. הוא מניח את התפילים, מה זה תפילים אלה? זה פשוט תפילים פסולות, פרופר, נטו, תפילים פסולות. כל אחד שמסתכל רואה מיד שהנקב העליון בורח. הוא לא מאוזן, אין פה ריבוע. מרן כותב בשולחן ערוך, צריך שיהיה ריבוע בתפירתן. וריבוע בבית וריבוע בזה. טוב, זה מעכב. אם אתה רוצה להקפיד שלא יהיה לך בלבול עם תפילין של רבנו תם. פעם קרה למישהו שהתבלבל לו תפילין של רבנו תם ורשי. אתם יודעים שבתפילין של רבנו תם ורשי יש סימן פשוט לזהות את התפילין של רבנו תם ורשי. בשל ראש. אבל בשל יד אין סימן. אין סימן. אתם יודעים שיש לנו הלכה למשה מסיני, כמה הלכות? יש 10 הלכות למשה מסיני בתפילין. אחת ההלכות אומרת שחייבים לקחת את הפרשיות, ולקרוך אותם, לגלגל אותם, מהסוף להתחלה, ככה קודם, את הפרשיות גלגלים מהסוף להתחלה, ואחרי שגלגלת אותם, אתה כורך עליהם קלף. ועל הקלף, אתה קושר שערות של עגל. יש עניין להקפיד על עגל, כדי לחפר על חטא העגל. תפילין מחפות על חטא העגל. איפה תפילין מחפות על חטא העגל? בשיער של העגל. לוקחים שיער של עגל, כמו שכתב מרן, ומנקים אותו היטב, ועם השיער הזה כורכים את הפרשיות, קושרים וכורכים. זה הלכה למשה מסיני. עכשיו, כל פרשה בראש, יש עליה קלף, ועל הקלף יש שערות של עגל שקושרות את הקלף. אבל יש פרשה אחת שמבצבץ השיער של העגל שקושר את הפרשה מתוך התפילין החוצה. וזו פרשה הזו, והיה עם שמוע. פרשת והיה עם שמוע זה מסורת שהשיער שלה יבצבץ החוצה מתוך התפילין של ראש. איפה נמצא והיה עם שמוע? זה המחלוקת רבנו תם ורש"י. עכשיו איך מניחים את הפרשיות בראש? משמאל לימין. מבינים? ככה. פרשת והיה כביאך פה. קדש לי פה. והיה כביאך פה. שמה פה, והיה עם שמוע בסוף. בסדר, הבנו? ככה זה הסדר, משמאל לימין. לא מימין לשמאל, משמאל לימין. אז הפרשה האחרונה, פה שנמצאת בצד ימין של האדם, היא פרשת והיה עם שמוע. ואמרנו שאתה מוציא את השערות של והיה עם שמוע מתוך התפילין החוצה. אז עושים את הנקב שנמצא בין החריצים של התפילין, שזה בין החריץ, החריץ שבין הבית הרביעי לשלישי, יש חריץ, יש שלושה חריצים יש ארבעה בתים בשל ראש, יש שלושה חריצים,
ויש חריץ האחרון, שבין, שבין פרשת ויה עם שמוע ופרשת ואהבת, שם אתה מוציא את השיער של העגל החוצה. פשוט מאוד. בדרך כלל איך עושים את זה? לא עושים נקב חדש, משתמשים באותו הנקב של התפירות. יש נקב של התפירות, שלוש תפירות, אותו נקב של התפירות מוציאים דרכו את השיער החוצה. אז אני חוזר. השיער צריך להיות יוצא מפרשת ויה עם שמוע, בין ויה עם שמוע לבין ואהבת. אז זה יוצא שאתה מוציא את השיער בחריץ האחרון של התפילין. חריץ. אבל לפי רבנו תם, ויה עם שמוע זה פרשה שלישית. לפי רש"י, ויה עם שמוע זה פרשה אחרונה. לפי רבנו תם, ויה עם שמוע זה פרשה שלישית. אז אם אתה מוציא את השיער, אתה מוציא מפרשה שלישית, אז באיזה חריץ אתה מוציא? בחריץ השני. לא החריץ השלישי, חריץ השני. כשאתה מסתכל על התפילין של רבנו תם, אתה מיד רואה שהשיער נמצא בחריץ האמצעי. כשאתה מסתכל על התפילין של רש"י, אתה רואה שהשיער נמצא בצד שמאל. בסדר? בראש זה בצד ימין. כשאתה מסתכל על התפילין זה בצד שמאל. הבנתם למה? כי אנחנו מודדים בצד ימין, מצד שמאל לימין. אבל כשאתה מביא את התפילין מולך, אתה רואה להפך. זה מתחיל. כשאתה מעמיד תפילין מולך, אז הסדר הוא מימין לשמאל. על הראש של האדם מודדים את זה משמאל לימין. וזו הסיבה שמודדים משמאל לימין. מסתכלים על התפילין ממולך. ויראו ממכה. ויראו כי שם השם נראה עליך. איך אני מסתכל על התפילין? אני רואה את הבן אדם עם התפילין מולי. וכשאני רואה בן אדם עם תפילין מולי, מה אני רואה? בצד ימין, קדש. אחריו, והיה כי הביא אחר. חרב, שמה ישראל. חרב, והיה עם שמוע. מבינים? זה הסדר. נכון שמבחינתו זה שמאל ימין, אבל מבחינת שאני רואה אותו, אני רואה אותו. ואז יודעים להפחיד. אבל בתפילין של יד, אין שום היכר. מה שרבנו תם, מה שרש"י. פעם אחת, מישהו חלץ את התפילין, ומיהר, לפני ראש חודש, שם אותם על השולחן. אחר כך בא, אומר, לא יודע איזה יד של רבנו תם, איזה יד של רש"י. לא יודע. אז הוא חייב עכשיו לפתוח. חייב לפתוח. כדי לדעת מה של רבנו תם, מה של רש"י. הוא יכול במקרה כזה לעשות איזה רשימה, איזה סמל, כתיבה. יכול לכתוב אותיות בדיו, בתחתית של התפילין, רבנו תם. אין בעיה. דיו הוא לא מעכב, כי הוא דיו... אין לו ממשות, הוא לא חוצץ, אתה לא מרגיש אותו. צד הדין מותר. אין בעיה. טוב, מה יקרה אם אדם מתערבב לו תפילין של יד של רבנו תם אשר רש"י? הוא חייב לברר את זה. למה? יוצא שהוא מניח שלא כסדר. למה? כי יכול להיות שהוא יניח ראש של רש"י ויד של רבנו תם, ואחר כך יעשה להפך. איזה מין תפילין אלה? יש כאלה שהזמינו את זה יחד, הוא לא יכול לזהות. בשל ראש אמרתי ניתן לזהות, בשל יד אי אפשר לזהות. אלא אם כן, יש לו סימנים שלו. אבל אם אדם הזמין את שתי התפילין ביחד, באותו זמן, זה אותו זמן, וזה נראה אותו דבר, ושלא מאוד להבחן ביניהם. טוב, תודה רבה, חזקו ואימצו. רבי חנניה בן הקשה אומר, יצא הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ופיכר יבא להם תורה מצוות, שנאמר, אדוני חפץ זמן צדקו. הגדיל תורה ויעדי. אמן. טוב, מי ששאל אותי את השאלה הזו, הילד, אתה שאלת את השאלה הזו? מי שאל את השאלה הזו? לא נמצא. מי ששאל, אני לא יודע מי זה, אז אולי אני אצליח לענות על השאלות האלה בתוכנית ברדיו.
בתחילת התוכנית בשעה 12, אז תאמרו למי ששאל, טוב? שאלה, תשמעו, ברדיו. לא כהוגן, אבל בדיעבד לא יחזור לי. יאללה, בכבוד, נו.
אפשר לחלק קטניות. חוזרים לשגרה אחרי כמדומני חודש שאנחנו שיעורים מניין הדיומה. הנה, אז אנחנו חוזרים לטניה בכל הכוח. לא שיחקנו, כן, לא שיחקנו. גם אפשר לדעת, כל הזמן אומרים, עכשיו אומרים סגר, יש מה סגר, צריך לתפוס, לחזור לטניה. כן? זהו, סופי, יום ראשון סגר? שיהיה. 25 יום סגר. מה? צריך לנסוע עם כל המשפחה לרבי, נראה לי. אבל זה סגר חלקי, העבודה, ימשיכו לעבוד בפארק המדע רגיל, לא? כמו הראשון לא יהיה. עדיין לא החליטו, לא מחליטים פה כלום. יש פה, איך אומרים, יש ביטוי, אומרים, זה מתנהל כמו מלא ומלכה. זה הביטוי של חסידים, מלא ומלכה זה כאילו ביטוי. זה מתנהל משהו כמו חובבני, חובבני. מנהלים את זה קצת חובבני, אין מה לעשות, אשר הקדוש ברוך הוא ירחם עלינו פה. זה העיקר בסוף. אנחנו בעמוד 220. צלילה חזרה אל התניא, אין כמו קביעות. אומר אדמו"ר הזקן שהוא היה דורש מחסידים שיהיה להם קביעות עיתים לתורה, היה מדייק בה על התניא ואומר, קביעות עיתים זה לא רק קביעות בזמן, זה קביעות בנפש. שבן אדם לא יעבור עליו, שזה יהיה בנפש. אני אתן דוגמה מה זה קביעות בנפש. האם ראיתם פעם אדם שנרדם תוך כדי האוכל? ארוחת צהריים, בישיבה נגיד. מי שהיה בישיבה, בצבא, אתה עכשיו בישיבה, בבית מדרש, הרבה הם מורידים את הראש ונרדמים. כמובן, הם עולים לישיבה של מעלה, לישוב משם חיים ולנהוג חידושי תורה, אבל כל ישיבה אתה נכנס, יש לך שם כתוב כל העושה, כל ה... נאור בלילה, חוץ של חסד משהו חרב ביום. אז בישיבות היו אומרים שזה הסימן האדום, שאתה יושן על היד, יש לך פה כזה גרוף אדום. אז היו אומרים, נאור בלילה, יש לך חוץ של חסד משהו עליך ביום, זה הגרוף הזה שיש לך במצח. אז הרב שלי בצרפת היה שואל כל הזמן, אומר, עוד לא ראיתי בחור שנרדם תוך כדי הספגטי. בגמרא, אתה יודע, יושבים לומדים, נרדמים, יושנים על הגמרא, גם הגמרא זה ספר נוח, זה קרית נוחה. אם זה תניא, זה קרית ככה קטנה, זה כמו קרית של מטוס. הגמרא זה קרית נוחה. הוא היה אומר כל הזמן, לא ראיתי אף אחד נרדם תוך כדי הספגטי. יש כאלה בודדים, זה דרגה, אתה יודע, צדיקי עולם, שענייני עולם הזה זה הבל הבלים. אז מה הוא היה דורש מאיתנו? הוא היה אומר, שאדמור הזקן אמר, קביעות עיתים לתורה זה קביעות בנפש, זה כמו שבזמן שאתה אוכל, אתה לא נרדם. זה כמו שבזמן שאתה לא מפספס אוכל, אתה חייב לאכול משהו. גם אם לא אכלת צהריים, אז אתה תמשנש ביסלי, אתה תשתה קולה, אתה תעשה איזה משהו, תקח על איזה ביסקוויט, תגנוב איזה פסק זמן, תעשה איזה משהו, תכניס משהו לפה, כי זה בנפש שלך. הוא אומר, ככה צריך להיות הקביעות עיתים לתורה. גם אם טכנית לא הצלחת להגיע לשיעור, כי היא נמנע ממך, תקלה, אין ברירה, אז אתה לא בלי זה. אין ללכת לישון בלי זה. הרי זה נדיר יום אחד שאתה לא אכלת כלום. קורה לנו, אנחנו חיים בטירוף, אבל זה קורה. משהו חטפת לפה. אומר, אין דבר כזה. קביעות עיתים, יישר כוח, קביעות עיתים, זה קביעות בנפש. אתה לא יכול בלי זה. אז אם לא הצלחת ללמוד שעה, תפוס הלכה אחת, תפוס רעיון אחד, וורט אחד. זה, כמובן, זה דרישה, זה לא סיסמה. זה עבודה. קל להגיד, קשה ליישם. אבל זה הדרישה שצריכה להיות. אז אנחנו צוללים עכשיו לתניה חזרה. אנחנו, הייתי צריך לבדוק, האמת, את חטאי אני מזכיר היום, הייתי צריך לבדוק איפה עצרנו. ורבי בן ציון, שיהיה בריא, שולח לי כל שבוע את הקישור לשיעור. אבל בגלל שיש לי טלפון עם סינון, כל עוד לא מבקשים מהם לפתוח, והם בודקים, הם לא פותחים. אז זה לא היה פתוח. אז שלחתי לאיזה חבר שיהיה גוי של שבת בשבילי, שיש לו טלפון פתוח, שלחתי לו את הלינק שבן ציון שלח לי האחרון, שהוא כתב, תניה, איפה עצרנו בתניה? לא זכרתי איפה עצרנו בתניה, עד כדי כך. זה היה לפני חודש ומשהו שחרגנו לדברים אחרים. כן, הוא ממשיך, ממשיך, כל שהשם ישמור עליו. הוא איתנו, כמו שאומרים, הוא איתנו בזום. ברוך אתה אדינו, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז אנחנו בעמוד 220. או, מה זה, זוכר אותו כבר? אם אומרים את זה, צריך לדרוש ממנו זה עם המוטציה החדשה, זה מרחיצים את כולם עכשיו. נו. ביטחון בהשם, ביטחון בהשם וביטחון בהשם. יש ביטחון.
כנראה. אתה מכיר את הסיפור הידוע, היה איזה רב נתן דרשה בבית הכנסת על ביטחון באשם. יצא החוצה איזה פינצ'ר קטן, התחיל לרדוף אחריו, הרב ברח. אמרו לו הרב, אמרת ביטחון באשם. אמר, יש ביטחון? יש יתר ביטחון. והכלב לא הקשיב לשיעור, זה גם ידוע, יש עוד תרמיץ כזה. אז אנחנו היינו, אני אתן רקע קצת לאיגרת ונצלול ישר פנימה. יש לכולם ספרים? 220 אנחנו עצרנו, אני אתן רקע על מה שדיברנו קודם. אנחנו דיברנו על העניין של מידת הרחמים, שצריך לעורר רחמים על נפשנו. אנחנו רואים את זה הרבה פעמים לשונות שמופיע, לעורר רחמים, אבינו אב הרחמן רחם עלינו. מה רחם עלינו? שאין לך קדילק. מה רחם עלינו? שאתה נוסע באוטובוס. על מה רחם עלינו? מה הרחמים הגדולים שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא תרחם עלינו? אז בנקודת הרחמים זה לא על עניינים גשמיים. גם שהקדוש ברוך הוא ייתן בעזרת השם שפע לכל יהודי בגשמיות וברוחניות, זה ודאי. אבל מה זה הרחמנות שמבקשים? לכל יהודי יש נשמה. הנשמה הזאת זה חלק אלוקה ממעל. והקדוש ברוך הוא הוריד אותה לתוך גוף. גוף בשר ודם, שרוצה לאכול ולשתות במקרה הטוב, או לאכול ולשתות את הזולת במקרה הרע. זה הגוף שלנו, זה האינסטינקט הטבעי שלו. נפש הבאמית נקראת בהמית, כי מלשון כמו בהמה. יצר הרע, כי היא רוצה לעשות דברים רעים. זה הטבע שהקדוש ברוך הוא הטביע בנו. איך כתוב? מי מעכב? שעור שבעיסה מעכב. השעור שבעיסה זה כל הגוף והנפש הבאמית שלנו, שמצד האינסטינקט והטבע שלו, הוא רוצה לעשות נגד רצון השם. והקדוש ברוך הוא ראית הנשמה למטה, וזה חומר מלחמה. כל אחד מאיתנו יודע את המלחמה. וזה, איך אומרים ביידיש, יום אסל, יום באסל. יש ימים שאתה מצליח, יש ימים שאתה לא מצליח. יש ימים שהצלחת חלקית, יש ימים שלא הצלחת בכלל. וזה רחמנות. על מה רחמנות? הורדת בן של מלך לעולם ברברי, בן של מלך זה הנשמה, לעולם ברברי, עולם מלשון העלם, שמסתיר על האמת, לא נרגש האמת. וזה מה שאנחנו נמצאים. איך אמר רבי לוי יצחק מברדיצ'ו? ריבונו של עולם, מה אתה רוצה? שמת את הגן עדן בספרים, ואת כל תאוות העולם הזה מול העיניים. אז אנשים עושים עבירות. אם היית עושה הפוך, שם את גן עדן מול העיניים, ואת כל תאוות העולם הזה בספרים, הכל היה בסדר. הכל היה בסדר. ככה היה אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'ו, מה אתה רוצה מעם ישראל? שמת להם את הגן עדן בספר. כן, ככה הוא לימד זכות. אבל בסופו של דבר זה הרחמנות. כשאנחנו אומרים בתפילה, יש המון קטעי רחמים בתפילה, שימו לב לזה. המון קטעי רחמים בתפילה, וגם באמיר לארץ, וגם באבינו אב הרחמן. יש שם כל מיני קטעים. מה הרעיון של הרחמים? שהקדוש ברוך הוא ירחם על הנשמה שלנו. כן? יעקב עניינו זה מידת הרחמים. אברהם זה חסד, יצחק זה דין, גבורה דין, יעקב זה תפארת, זה רחמים. מה ההבדל למשל בין חסד לרחמים? חסד, אברהם אבינו אמר, לו ישמעאל יחיה לפניך. חסד זה לתת לכולם. הבן שלך רוצה אייפון, אתה קונה לו אייפון. איי, זה ירוס לו את החיים. אני אוהב אותו. הבן רוצה לשחק עם סכין, כך. הבן רוצה לנהוג קצת על הרכב, כך. אנחנו מכירים את ההורים האלה, שהילדים מושכים אותם באף, אני קורא לזה. תן לו ברכב, ילד בן 14, תן לו להסתובב ברכב. תן לו זה, תן לו זה. זה חסד. גבורה, אל תיתן. למה? כלום. לא מגיע לך, לא מגיע לך. גבורה זה שמיים לא זכו בעיניו. הכל לא בסדר, אתה הכל מקפיד, הכל לא נותן. רחמים זה שילוב הכי נכון שיש. לא מגיע לך, ובכל זאת אני אתן לך מצד הרחמים. חסד, כולם בסדר. לו ישמעאל יחיה לפניך, הוא רואה את ישמעאל. לו ישמעאל יחיה לפניך, הוא מרעיף על כולם אהבה, זה חסד. גבורה, על כולם הקפדה. רחמים בא ואומר, לך מגיע, לך לא מגיע, אבל אני אתן לך בתורת רחמים. זה מידת הרחמים. זה יעקב אבינו, מידתו של יעקב. בכל אופן, האדמור הזקן העריך במה שלמדנו לפני כחודש. לא, לא, לא. לא, אבל אני אתן לך את זה. אני נתתי דוגמה מלתת טלפון או לתת סכין וכיוצא בזה, אבל אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה מלתת צדקה, נגיד. יש בן אדם, הוא איש חסד, הוא במצב רוח טוב, נגיד, עכשיו אתה מחתן ילד. פתאום מגיעים על שני הורים האלה. כשאתה רגיל מגיע לחתונה של חבר, הוא בא להציק לך, אתה נובח, לא אומר, אין לי. אבל נגיד שזו החתונה האישית שלך, אתה מחתן ילד, יש לך טבע, אתה רואה את הבן אדם, אתה מוציא איזה 20 שקל, נותן לו, אתה בקו של שמחה. חסד, זה לא מעניין אותך, ראוי, לא ראוי, זה לא משנה לך, קונה עם זה סמים, לא קונה עם זה סמים, אתה לא נכנס לזה, אתה עכשיו בקו של נתינה. דוגמה בפורים כתוב, כל הפושט יד נותנים לו, אומרים הפוסקים, אפילו אני אעקום. בפורים אתה אפילו גוי בא אליך, אתה לא בודק יהודי גוי, זה זמן של לתת, זה חסד.
והוא רבא ואומר, רגע, למה לתת לבן אדם הזה? מה עושה עם הכסף? מי הוא? תראה פתק מרב, תוכיח, תראה שזה מקורי, קשר לרב, אתה מנדנד לו, אתה עושה לו, אתה לא נותן לו בסוף, כי אתה החלטת שזה פתק לא תקף, זה גבורה. רחמים בא ואומר, באמת לפרוטוקול אין דווקא שמגיע לו, אבל מצד מידת הרחמים אני אתן לו, כי בכל זאת יש איזשהו משהו. זה עובר את המעבר של גבורה. חסד, אני בודק אם אני רוצה לתת לך, גבורה בולמת, לא מגיע לך. בא רחמים ואומר, אפילו שלא מגיע לך, אני אתן לך. חסד אומר, לכולם מגיע. חסד לא מעניין אותו, כולם בסדר. יכולה... לא. אם זה עובר סירקולציה של גבורה, לא תמיד תיתן. לא תמיד תיתן. אתה שואל שאלה נכונה. בדוגמה של הסכין והטלפון, זה לא רחמנות לתת. אבל אם נתתי דוגמה, מצדקה נגיד. אתה בסוף כן תיתן. אבל אתה לא תיתן מהמקום שמגיע לו. יש אני שותף לפעמים כאיזשהו קרן צדקה שמתייעצים איתי, לפי משפחות שמביאים לבקש ומתייעצים. יש כאלה, אני יודע מה זה בן אדם, מגיע לתת לו מבוט בראש. על איך שהוא איבד הכסף שלו, ואיך שהוא עשה, ומה שהוא עשה, והלוואות שהוא לקח, ואנשים שהוא סיבך, רק השם הפרטן יכול להגיד. מה, יוסף כהן, ישראל כהן, יותר חמש, ישראל כהן זה השם הכי קל, ישראל כהן. היה לי חבר, קראו לו ישראל כהן, הוא היה מסתדר תמיד, אומר, אני מסודר, ישראל כהן זה השם הכי טוב. איך קוראים לך ישראל כהן? כן, ישראל כהן, זה השם שלו. חבר כיתה. בכל אופן, מה הנקודה? אז יש כאלה, אתה יודע, תשמע, זה בן אדם לא מגיע לו, אבל אתה אומר, בסוף, מחמנות, יש לו אישה וילדים, הוא בסוף תקוע. זה שזה שהוא תקוע זה כי הוא גולם. איך כתוב בפסוק, בפתגם, אנחנו אומרים בסליחות, מרובים צורכי עמך, ודעתם קצרה. אז בפשטות זה שתי צרות. מרובים צורכי עמך, ודעתם קצרה. גם צריך הרבה, יש צרכים לעם ישראל, צריכים פרנסה, וגם אנשים גם בלי שכל. גם אין להם שכל וגם אין להם כסף. יש אחד אין לו שכל, יש לו כסף. יש אחד יש לו כסף, יש לו... איך אומרים? אין לו כסף, יש לו שכל. מרובים צורכי עמך ודעתם קצרה, זה תפילה לקדוש ברוך הוא שגם אין לנו לא בזה ולא בזה. אומר הרבי המערש, כמדומני, רבי שמואל, הרבי הרביעי של חב"ד, למה מרובים צורכי עמך? בגלל שדעתם קצרה. לפעמים זה, למה יש לבן אדם חוסר? כי אין לו שכל. קודם כל טכנית. הרבה פעמים אתה לא, בן אדם, הוא לא מפעיל את הראש שלו. תפעיל את הראש. איך הרבי אומר? הרבי כותב הרבה פעמים במכתבים, אמנם הראש לא צריך להיות מונח בביזנס. כתוב, יגיע כפיך כי תאכל. הידיים צריכים להיות מונחים בעסק, והראש צריך להיות מונח בשיעורי תורה ותפילה. אבל השכל המוכרח למעשה חייב להיות. גם כשאתה אומר, יגיע כפיך כי תאכל, לא אומרים לך, כנס לעסק, תמחא כפיים. יגיע כפיך. תפעיל את הראש ששייך למעשה. הראש האמיתי, מה אתה באמת חושב, איפה אתה באמת מונח, שיהיה מונח בתורה ותפילה. אבל קצת שכל כן צריכים להפעיל. יש ביטוי אצל חסידים, משוגע משוגע אומר שכל דף מנוב. משוגע משוגע, אבל קצת שכל צריך להיות. זה פתגם שמגיע, היה בעיירה לובביץ' משוגע. היה משוגע, הוא היה מציק לכולם. יום אחד החליטו כמה עסקנים מהקהילה להעיף את המשוגע הזה אחת ולתמיד. עכשיו זה היה יהודי, מה אתה עושה? תעיף אותו. אמרו, נלך, נגיד לו, תשמע, בויטבסק, זו עיירה גדולה. לובביץ' הייתה עיירה קטנה, הוא הטריף את כולם, אין לו דמי כמיתי. אמרו, אנחנו ניתן לו דמי כיס רציני, גם לנסיעה, גם לסחירת דירה בויטבסק. נצמיד לו עוד משוגע, שכבר תקופה ארוכה רוצה ללכת לויטבסק, ואין לו כסף ללכת לויטבסק. נשלם גם למשוגע השני, ואז חומרים, התפטרנו משניהם. טוב. אז הלכו למשוגע הראשון, שהוא כל הזמן צריך לויטבסק, אמרו לו, אנחנו הולכים לשלם לך את הנסיעה לויטבסק, גם חודש ראשון שכירות בויטבסק, שם אתה שנורר מכולם, אבל אנחנו, יש לנו תנאי, אתה לוקח איתך יחד את משוגע בית. טוב, אמר אין בעיה, בשמחה רבה, הוא מאוד ישמח, אני אעשה שם הרבה כסף, פה אין כסף בלובביץ'. טוב, הגיע למשוגע בית, יחד עם החסיד שפיקח על איך אומרים, הגירה מרצון של שני המשוגעים הללו, הטרנספר, הוא בא למשוגע הזה, הוא אומר, נו, מה אתה אומר? אתה תעבור מלובביץ' ואנחנו נשלם לך את כל הנסיעות, תזכור שם דירה, עיר מלאה יהודים בויטבסק, המשפחה של סבתא שלי מויטבסק. הייתה עיר מלאה יהודים בויטבסק. שם היה לך עוד פרנסה, הכל יהיה בסדר. אז המשוגע הזה מסתכל עליו ואומר לו, משוגע, משוגע, אומר שכל נפנו, משוגע, משוגע, אבל שכל צריך להיות. אני לא עוזב את לובביץ', פה יש את הרבי, אני לא עוזב, זה היה הרבי הרביעי של חב"ד, החמישי של חב"ד, אני לא עוזב. אז זה נהיה פתגם בחב"ד מאותו משוגע, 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 אבל שכל צריך להיות. אז אותו דבר, לפעמים בן אדם אומר, אני... ידוע הבדיחה הזאת שההוא, כן, ההוא טבע בים,
ושהקדוש ברוך הוא שולח לו, היה, הגיע ספינה, הגיע קרש, הגיע צוללת, הגיע מסוק, עולה לבית שמעלה, אומר ריבונו של עולם, בטחתי בך, אז אומר לו, חמור, שלחתי לך זה, שלחתי לך זה. אותו דבר זה במסע ומתן, אם אדם לא מפעיל את הראש שלו. אז הוא פושע בתפקיד שלו גם כן. אבל גם בהפעלת הראש יש גבול. אם אתה מתחיל עם תחבולות ותחכומים, המשל שהרבי אמצעי מביא על זה, זה לשים בגד ארוך. לבושי הפרנסה, נקראים, השתדלות זה כמו לבוש. צריך להתלבש. אבל אם עכשיו תשים בגד, האדם הוא לארג', הוא ישים, לא יודע מה, אקסטרה, אקסטרה לארג', הוא ילך עם אוהל, הוא ייפול. כך הוא מביא, יהיה לו בגדים ארוכים, הוא ייפול בהם. אדם שצריך מכנסיים קצרות, ישים מכנסיים ארוכות, ייפול בהם. אז הוא מביא, צריך לעשות השתדלות. אבל אם אתה צריך לעשות יותר מדי השתדלות, תתחכם יותר מדי, זה כמו שאומרים, לא לחכמים לכם. יותר מדי חוכמה, במה שלא צריך, אתה רק תזיק לעצמך. אני חוזר לעניין שמרובים צורכי עמך ודעתם קצרה. אז זה הפירוש הפשוט, שאין לאנשים שכל, אז כמו רכם מרובים צורכי עמך. אומר עוד יותר, שהאדם שדעתו קצרה, זאת אומרת שהוא לא עוסק בתורה, הוא לא משקיע את הדעת שלו במקום אמיתי, רוחני, דעת, כמו האדם ידע את חווה, איפה אתה מקושר, איפה אתה דבק, אז יהיה מרובים צורכי עמך. אם בן אדם הדעה שלו היא רחבה, הוא מונח בלימוד תורה כמו שצריך, בתפילה כמו שצריך, אז גם אם חסר לו בגשמיות, הוא לא מרגיש את זה. זה לא מה שתורד את מנוחתו. תורד את מנוחתו שהוא לא למד. תורד את מנוחתו שהוא לא התפלל. לא תורד את מנוחתו העניינים הגשמיים כל כך. ככל שהדעה שלך יותר קטנה, יותר הצרכים שלך מרובים. רואים את זה גם. רואים את זה במוחש. אנשים, מגיע לי, אני צריך. אם אדם יש לו דעה רחבה, הוא אומר, כל מה שיש לי, אני אומר תודה. הוא יודע שהוא, הוא יודע מי הוא. הוא יודע שזה שהשם נתן לו את זה. זה בתורת חסד. זה מרובים צורכי עמך ודעתם קצרה. ככה מסביר את זה הרבי מהרש"י. הגענו לזה הכל בעניין של מידת הרחמים. כל מה שלמדנו בשיעור הקודם שעסק באות הזאת, שמידת הרחמים זה שיהודי מעורר רחמנות על זה שהקדוש ברוך הוא הוריד ניצוץ אלוקי לתוך גוף, בשר ודם, מלא תאווה. יש כזה לשון בשם הרבי הרייס, רבי יוסף יצחק, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא הוריד נשמה לתוך שק, בשר, עצמות ודם רותח. זה האדם. ככה הוא התבטא. שק, בשר, עצמות ודם רותח. זה בתכלס מה שאנחנו. ויש לנו ניצוץ אלוקי שם. וצריך לעורר את הרחמים על זה. ומה עוזר התעוררות הרחמים? כשאתה מעורר רחמים על נשמתך, אתה בעצמך, הקדוש ברוך הוא מעורר רחמים עליך גם כן. עמידת הרחמים שאתה מעורר על עצמך, מעורר את הרחמנות של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא פודה אותך מן המיצר. הוא עוזר לך שאתה לא תיפול. כי הרי בסופו של דבר, איך כתוב, אלמלא הקדוש ברוך הוא עזרו, לא יכול לו. מה זה העוזרו הזה? אתה צריך לעשות, מה זה עוזרו? עוזרו. אתה תעשה משהו, הוא יעזור לך. אם לא תעשה כלום, לפעמים הוא מושיע אותך. אומרים, זה ההבדל בין רבי אליעזר לרבי יהושע, של המחלוקת, איך תבוא הגאולה. רבי אליעזר אומר שזה יבוא רק על ידי תשובה. רבי יהושע אומר, לא בכסף תיגאלו, זה יבוא פתאום. אומר הרבי, זה קשור לשמות שלהם. רבי אליעזר, מלשון אליעזר, שהשם עוזר לי, תעשה תשובה, יביא לך את הגאולה. רבי יהושע, מלשון ישוע, גם שאתה לא בסדר, אני אגל אותך. אז אנחנו מצפים לשיטת רבי יהושע, אבל כל עוד זה לא קרה, הרמב״ם כותב, אין ישראל נגלים אלא בתשובה. אנחנו צריכים את העניין הזה של ההשתדלות, והקדוש ברוך הוא עוזר לנו, זה מידת הרחמים. עכשיו, בעל התניא מגיע ואומר, הוא חוזר, בקטע שנקרא היום, הוא חוזר לשני האהבות שהוא דיבר עליהם בתניא. יש אהבה שכלית ויש אהבה שבאה מלמעלה. אהבה שכלית מגיעה כתוצאה מזה שיהודי מתבונן בגדולתו של הקדוש ברוך הוא. אדם מתבונן, שהקדוש ברוך הוא בורא את העולם בכל רגע מחדש, הוא מהווה ומחיה את העולם, הוא מתבונן בגדולתו של הקדוש ברוך הוא. בדומם יש חיות מיוחדת, ובתוך הדומם גוף הזה שיש אפר, אבנים, סוגי אבנים, סוגי אפר, סוגי מים, כל זה חיות אלוקית ספציפית. זה לא שזה קרה פתאום והקדוש ברוך הוא רם על כל גויים השם. אנחנו הרי יודעים שהדבר השם מהווה ומחיה ומקיים כל פריט ופריט בעולם בפני עצמו, וזה גדולתו של הקדוש ברוך הוא. כמו שהרמב"ם כותב, כי צד ידך לאהבתו ויראתו, בשעה שהתבונן במעשיו ומוריו הנפלאים. זה דרך אחת להגיע לאהבת השם. אין לנו אהבת השם באינסטינקט. אדם קם בבוקר, אם הוא לא צדיק, שנולד צדיק, אין לו אהבת השם באינסטינקט. יש לו אהבת אמיתה, לישון עוד כמה דקות. זה שאדם רוצה שיהיה לו אהבת השם, חייב להפעיל את הראש שלו. אתה חונן לאדם דעת, ומשם יגיע לו אהבת השם. ככה כותב הרמב"ם. יש עוד אהבת השם. יש אהבת השם שהאדם זוכה לה בדרך מתנה. אחרי שהאדם מגיע לאהבת השם המקסימלית שהוא יכול על ידי התבוננות, הקדוש ברוך הוא נותן לו, יש לשון, עבודת מתנה אתן את כהונתכם. וכהן זה איש החסד, זה כנגד האהבה. עבודת מתנה אתן את כהונתכם, מסבירים בקבלה ובחסידות, זה אהבה שאדם יקבל מלמעלה. שזה נק
נקרא אהבה בתענוגים? כיסופים לקדוש ברוך הוא כביכול שהוא קיבל ללא עבודה. שיהיה לו תשוקה מתמדת לקדוש ברוך הוא. זו מתנה שאדם מקבל. אחרי שהוא משקיע ומתאמץ, אדם יכול לקבל מתנה שיהיה לו כזה דבר כל הזמן. אתה יכול לראות את זה לפעמים. יש בן אדם, אתה רואה, אתה מדבר איתו על עניינים מוכנים, אתה רואה אותו, הוא בוער. הוא בוער. עכשיו אתה אומר, כמוני כמוך היה איתי בצבא באותו חדר. באותו אל ישנו. נו, היית איתו ביחד ואתה רואה אותו חבר שלך, אתה רואה אותו נוגע לו עניינים מוכניים בלבל אחר. עכשיו אתה בודק חום, הוא בסדר, הוא שפוי, הוא נורמלי. לפעמים בדרך כלל אתה יכול לבדוק לאנשים, אתה רואה יש לו חום, אין לו חום, אדם נורמלי. אתה עושה אותו, אתה עובד, עובד, סליחה, עובדת, עובדת, יש לך דירה, יש לך דירה, יש לך ילדים, יש לך ילד נורמלי, הולך על שניים, ואתה רואה שהעניינים הרוחניים בוערים בו אחר. זה מתנה מלמה. הקדוש ברוך הוא נותן מתנה כזאת, שבן אדם יש לו חוש רוחני גבוה יותר. כאן זה הרבה יותר גבוה, מה שבעלתניא מתכוון, אני רק רוצה להמחיש את זה. ואתה לא מבין, אתה מתאמץ, אתה משתדל, לרכז את המחשבה רגע אחד בתפילה, והוא, משהו אצלו פתוח יותר, התדרים שלו פתוחים יותר. הוא זכה לזה. זה הרבה פעמים לבושים מאבא ואמא, כי ההורים שלו הביאו אותו בטהרה, הרבה פעמים תשובה יתרה. ומאיזשהו סיבה, הקדוש ברוך הוא פותח לבן אדם את התדר הזה. וזה גם אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שיפתח לנו את זה. יש לשון, אנחנו אומרים את זה כל שבת בפרק י"ט בתהילים. גם מזדים חסוך עבדך אל ימשלו בי, אז היתם. מה זה? גם מזדים חסוך עבדך, איזה זדים, אומר הזוהר, זה ממשלת זדים למחייך ידעו. כל אדם סובל מממשלה של זדים, יש לנו ממשלה של זדים בכנסת. אבל לא על זה אני מתכוון. הממשלה של זדים בפנימי שלנו, שזה הכוחות התאומה שמבלבלות בן אדם ועושות ממנו צחוק. אתה מנסה להגיע לאיזו דרגה רוחנית, עוד פעם מפנים אותך, עוד פעם מחשבות זרות, עוד פעם תאוות. אומר הזוהר, התפילה היא גם מזדים חסוך עבדך. אתה אומר, ריבונו של עולם, שחרר אותי מהזדים, מכוחות התאומה שמטמאים אותי. שחרר אותי מזה. בלילה, בבוקר, בצהריים, ידיים יש בנפשם. אז זה תם. מה זה אז איתם? אז אני אהיה תם. אז אני אהיה תמים. אני רוצה להיות תמים, אבל הם פשוט לא נותנים לי לחיות. זה התפילה. כשקראתי את זה, אני זוכר, ראיתי את זה באחד מספרי חסידות, זה שינה לי את התפילה. זה הפתיח הרי של תפילת שבת. פרק י"ט. גם מזדים חסוך עבדך, אז איתם, אל ימשלו, אל ימשלו, אז איתם, וניקטתי מפשע רב. פשע רב אומר בעל התניא, אומר שם בחסידות, זה נראה לי הרבי האמצעי מביא את הביאור הזה. פשע רב זה פריקת עול. פריקת עול זה שאתה לא אדם עם עול מלכות שמיים. זה לא פשע רב, זה לא שאתה בלי כיפה או משהו כזה. יש מצב שאתה בלי עול. אתה לא מרגיש שאתה מחויב. כל מה שאתה עושה זה כי בא לי, מסתדר לי. עול, שאתה מבין שאתה מחויב. תעשה את זה מתוך שמחה, זה ודאי. אבל שהבסיס יהיה קבלת עול. אני ישבתי ב-770 עם בחורי ישיבה לפני כמה זמן שנסעתי לרדת. ישבתי איתם, והם היו בחורים שכבר סיימו בגלל שהיה את הקורונה, השנת לימודים שלהם הייתה מורכבת, כי חלק חזרו לארץ, אז הרבה נשארו שם עוד שנה. עכשיו, המקובל בארץ, בדרך כלל הבחורים הישראלים לומדים בארץ, ישיבה קטנה, ישיבה גבוהה, הולכים ללמוד שנה בבית מדרש של הרב. אז החבר'ה האלה, הרבה נשארו עכשיו לעוד שנה. הם פספסו שם חצי שנה, כי חלק חזרו לארץ, ובכלל היה סדר ישיבה משוגע קצת, בגלל הקורונה. אז הרבה נשארו עוד שנה. מטבע הדברים, זה כבר בחורים מבוגרים. 22, לא ילדים קטנים יותר, 17, 18. אז מטבע הדברים, המשמעת לסדרי הישיבה נהיה כופפת יותר. אתה כבר, אתה יודע, גם חבר'ה כבר מתחתנים, אז חברים, אז אתה כבר מרגיש פחות מחויב למסגרת. המסגרת נראית בעיניך קטנונית.